כבר מתחילים. שבחצר החווה דגרה לה ברווזה על ביציה. גא. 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 לבסוף בגרו הביצים אחת אחת ואפרוחים קטנים יצאו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שש, שבע. ובודקים בסקרנות את העולם הרחב שנגלה להם. הברווזון האומלל עבר את הגדר וברח מן החווה. עם ערב הוא הגיע לביצה הגדולה בה שכנו אווזי בר, ושם רבץ כל הלילה עייף ומדוכדך.
הרוג אווזי בר. אמרנו לו, שמע בחור, שמע בחור, אתה כל כך מכוער שבעצם אתה מוצא חן בעינינו, תרגיש חופשי להצטרף. זה מה שאמרנו לו, לא? אמרנו לו ככה. אבל אז נשמעו יריות. ציידים הגיעו לביצה. ציידים הגיעו לביצה. אני אמרתי ביצה? אני אמרתי ביצה, ציידים הגיעו לביצה. לביצה? לביצה הגיעו. לביצה! לא. ציידים הגיעו לביצה. שני הביצה הדרדן בו מיד. תימה גדולה נפלה על הברווזון המסכן שהסתתר איתה.